אני רוצה להזכיר לכם את הנופשון שלנו, הנופשון ב4-5 בספטמבר, שאם אינני טועה, אני אומנם משתתף פה, אני לא זוכר את המקום, אם אינני טועה זה במלון יפה וטוב בתל אביב, ואתם מוזמנים. חברי היחידה זוכים למחיר אחד, מי שטרם מצטרף ליחידה, מחיר אחר. אתם יכולים לעשות פטנט, להצטרף ליחידה ולזכות במחיר יותר זול. מה עוד? מה עוד? שתדע, אנחנו נגיע לאדון אייש הנכבד, רחל לואיס אוהבת את העיתון אפוק, שתדע לך. עשינו פרסום פה, פרסומת כאן, ואנחנו צריכים לקבל תמורה מהעיתון, תגיד להם. טוב, נעבור ליחיא עיאש, בסדר גמור. אני אתחיל איתך, יוני. אני רק אומר שידידנו היושב מימיני, האדון עמית אסא, איכשהו קשור בעניין. הוא סירב להגדיר לי בדיוק מה, אבל אנחנו נשמע ממנו אחר כך, נראה עד איפה הוא ילך איתנו. עד איזו חשיפה. כן, יחיא עיאש, יוני. טוב, אולי נגיד כמה מילים מי זה יחיא עיאש. נכון. או שכולם... אז יחיא עיאש היה ראש הזרוע הצבאית של חמאס ביהודה ושומרון, זכה לכינוי המהנדס. הוא למד הנדסה באוניברסיטת ביר זית, הוא היה מומחה בהכנת מטעני חבלה למחבלים המתאבדים, אתה זוכר את התקופה הזאת של פיגועי התאבדות, והוא בעצם היה אחד המדריכים של מוחמד דף, היה ביניהם קשר, וגם אחר כך הוא נמלט מיהודה ושומרון לרצועת עזה, וחבר למוחמד דף, וקיבל מסתור אצל הזרוע הצבאית של חמאס, ושם השב"כ במבצע מזהיר, חיסל אותו באמצעות מכשיר טלפון סלולרי ממולכד, הוא עבר לידיו בצורה מתוחכמת על ידי אחד משתפי הפעולה, אני לא אכנס לכל הסיפור, אבל מה שקרה היה שראש הממשלה דאז היה שמעון פרס, זה היה אחרי רצח רבין, והוא הורה לראש השב"כ, לכרמי גילון באותה תקופה, לחסל את יחיא עיאש, וכיוון שהפעולות האלה פשוט יצרו קושי גדול מאוד בעניין של הסכמי אוסלו, ויישום ההסכמים פשוט הרפדו את התהליך המדיני שהיה באותה תקופה. ולמה אני אומר שזה סיפור מעניין? כיוון שזה מזכיר לי עכשיו מה שקרה, מה שקורה עם מוחמד דף, שאתה שומע את הוויכוח בתקשורת, האם השב"כ חיסל אותו או לא חיסל אותו, וכל מיני דברים כאלה. לפי דעתי, לפי מה שאני יודע, הוא כן חוסל, מוחמד דף, ולשב"כ יש את ההוכחות המודיעיניות הדרושות לכך, אני לא רוצה להיכנס לנושא הזה, אני רק יכול לספר לך, מכיוון שאני הייתי הראשון ששידר בכל ישראל את דבר חיסולו של יחיא עיאש, למרות כל הכחשות שהיו, וזה יצר הלם גדול באותה תקופה, משהו דומה לחיסול של מוחמד דף, אולי אפילו יותר, וכשאני שידרתי את זה ברדיו, עלה מולי מרצועת עזה אדם, פעיל פתח מוכר מאוד שקוראים לו סופיאן אבו זיידה, והוא אמר לי בלשון מאוד בוטה, אתה שקרן, זה היה הכל בשידור חי, כל המדינה הזינה על הדבר הזה, אתה שקרן, אתה איש שבת, כל מיני סיפורים, זה שקר, הוא לא חוסל ולא בטיח, אם הוא חוסל איפה הגופה, וכל מיני סיפורים כאלה, ואני אמרתי לו בשידור חי, תשמע, אתה עוד תאכל את הכובע ותתנצל, והוא הבטיח לי שהוא יתנצל אם הוא טועה. התנצל? התנצל בסופו של דבר? התנצל? בוודאי, כמו ילד טוב, זה לקח בערך 18 שעות, יוני, תודה. לקח לחמאס 18 שעות בערך להודות שהוא חוסל, אבל בסופו של דבר, לא ויתרנו לו, העלינו אותו לשידור, והוא התנצל בשידור חי. טוב, יוני, כמה שאלות אליך, אבל אני אקבץ אותם יחד. נחום גרו, כמה דברים שלו, מבקש בלי שמות, מוותר לך על שמות, האם אותם בכירים שהזכרת, שרון, שהתייעץ איתם, האם אחר כך הם היו רמטכ"לים? אז זו שאלה אחת, לא אכפת לך כמה שאלות ביחד, נכון? יוני. אני אחת. אחת, אז קצר, אחת, בבקשה תענה.
אחד מהם היה אלוף בצה"ל, שרצה להיות ראש המוסד, ושרון החליט שהוא לא מתאים, ובצדק. אוקיי, עכשיו אני שואל, לא נחום גרוע, אתה יכול להגיד שמות? לא. לא. טוב, הלאה. נחום גרוע עדיין אומר, לא דיברנו עם החות'ים בשפה ש... טוב, יאללה, לא מסכים איתך נחום גרוע, אבל בוא נעזוב את זה. ראיתי עוד הערה שלך, אני לא מוצא אותה עכשיו. טוב, יאללה, בסדר. אני רוצה לשאול אותך, יוני, את השאלה הבאה. האם כשכיסית את פרשת יחיא עיאש, אתה מחייך, אבל לא יודע מה מחכה לך, האם שמעת את השם עמית אסא, אז? אין סיכוי. עמית צוחק. אין סיכוי, אין סיכוי. אני לא שמעתי שמות של בכירים אחרים בשב"כ, כי מאוד התעניינתי מי עשה את הפעולה הזאת, אבל מי שדיברתי איתו בשב"כ, היה מישהו בכיר, הוא לא רצה להגיד שמות, אז כנראה זאת הסיבה שלא שמעתי, אבל זה היה מבצע מזהיר, אני רוצה להגיד לך שזה היה, ההלם הזה שהיה בשטחים, זה היה דבר אדיר, פשוט דבר אדיר, וישראל, אני חושב, עשתה פה משהו שרק גורם לי להצטער על זה, שבכל השנים האלה, לא נתנו לשב"כ לחסל את יחיא סנוואר ואת כל החבורה שנמצאת לצידו, שיחיא סנוואר, מוחמד סנוואר האח שלו. בסדר, לפני שעמית, אתה תוסיף את מקומך, מה שתרצה בעצם בעסק הזה, אני רק אוסיף ואומר משפט שדומני ששניכם מסכימים אותו, כן יאבדון כל אויביך ישראל, נכון? כן, יש פה דילמה, הרי אנחנו מדברים על נושא החיסולים. למה דילמה? כי בנושא החיסולים תמיד יגידו לך, אתה רק מעורר את השטח, ותמיד מישהו יבוא ויחליף אותו. אבל כמובן שהראייה היא לא נכונה. כשאתה מסתכל אפילו על יחיא עיאש, שהוא בעצם דוגמה טובה לזה, ברגע שהורדת אותו בעצם משולחן השחמט, לשים מישהו במקומו, או שמישהו ייכנס לנעליו של בן אדם שהוא בעל ידע כזה בתחום של החבלה, בעל ניסיון כזה. 10 שנים של... זה נורא קשה. וכל החיסולים שאנחנו רואים דרך אגב גם היום, זה אנשים שלכאורה, אם אנחנו מסתכלים על הבכיר האיראני שחוסל בסוריה, שבעקבותיו, בעקבותיו, אבל היה לנו התקפה של האיראנים בפעם האחרונה, בפעם הראשונה חזית איראנית, ויגידו לך, תראה מה קרה בגלל שחיסלנו, האדם הזה שבעצם ניהל את כל העניין של האיראנים במזרח התיכון, כמובן הורדה שלו, מהווה באמת איזשהו קושי מאוד גדול להכניס מישהו לנעליים שלו, וזה מכה, זה מכה שאי אפשר להתעלם ממנה. אני סבור באופן, נקרא לזה עממי, עוד משהו. יש איזשהו חשבון פתוח בין רבי מרצחים, שמלא דם על ידיהם דמים מלאו, שאני מרגיש שאני פטור משיקולים לגבי סילוקם מהעולם. יש עוד עניין. הרי רבי המרצחים האלה, קודם העניין הזה. כן, רבי המרצחים האלה צריך לזכור שלכאורה, מבחינה תרבותית, הם מוכנים לתת את חייהם למען הג'יהאד. אז מה, הם רוצים להיות שהידים. אז אני צריך להוקיר את זה? אבל אני אומר לכאורה. אני עוזר להם למלא את לכאורה. ולמה לכאורה? אם אתה תשאל את ליבו של יחיא סנוואר, או את ליבו של אדון מוחמד דף, הוא רוצה להיות בחייו, הוא רוצה להיות צלאח א-דין, הוא לא רוצה להיות במותו צלאח א-דין, וזה בליבו אם תשאל אותו. אם אתה תשאל אותו, כמובן גם את בכירי חמאס בחול, האם הם שמחים או לא שמחים על זה שמשפחתם מאבדת את חייה, אז הם יגידו לך, אנחנו שמחים, אבל זה באמת לא מתוך ליבם. לפני שאנחנו עוברים בחזרה בכל זאת פרשת יחיא עיאש, שחמקת ממנה נכון לרגע זה, אני לא יודע לא בהצלחה כנראה. אני לא יודע במכוון או לא, בהצלחה, מה פתאום בהצלחה? אבל אני כבר שאלת לך שאלה, למה לא חיסלנו עד היום את הצדיק הדגול שיושב לו בצפון הארץ, בחיזבאללה, בדחיה היום במוגן כולו? לא עושים לו שום דבר. טוב, זה שתי תשובות. התשובה מחולקת לשתיים, כמובן קבלת החלטה. זהו? לא, זה אמרתי, זה חלק קטן מהתשובה. החלק השני, זה החלק שבו אנחנו צריכים להגיע ליכולת. וזה לא דבר פשוט. כמו שזה נשמע, יחיא עיאש התפוצץ הטלפון שלו באוזן וכך הוא חוסל,
זה אולי נשמע ציורית והוליוודית מאוד קל, אבל להגיע לסיטואציה שבאמת אתה יכול לבצע את המשימה הזאת, זה הרבה מאוד שעות והרבה מאוד ימים והרבה מאוד אנשים שעובדים עם הרבה מאוד כלים מבצעיים כדי להגיע לאותו רגע של כמה שניות שהטלפון הזה נמצא ליד אוזנו ואפשר להפעיל אותו. אז כנ"ל אדון נסראללה. נסראללה יודע שאנחנו על הכוונת, שהוא על הכוונת שלנו. הוא יודע שהוא צריך להסתתר, הוא יודע שצריך לברוח, וגם הבכירים שלו יודעים את זה, ועל אף זאת אנחנו מצליחים לשים את זה. ניסינו אי פעם להוריד אותו? את קודמו הורדנו, אותו ניסינו אי פעם להוריד? כרגע, בעודנו מדברים, מדינת ישראל והארגון המודיעין והצבא וכל מי שאתה יכול לחשוב עליו, עומלים על פתרון ועל תוכנית של בעצם לחסל את נסראללה. האם אנחנו יכולים ברגע נתון לעשות את זה, והאם אנחנו מקבלים אישור, וזה החלק השני שדיברתי קודם, מקבלים אישור מהדרג המדיני לעשות את זה באותו רגע, זה שילוב של דברים שכמובן צריכים להגיע בזמן מאוד מאוד מצומצם. יחיא עיאש, הוא יחכה לנו, תחכה לנו. רגע, ברור, יוני, ברור לי שאתה רוצה להגיב. לכן אמרתי יחיא עיאש. כן, יוני, אני מבין אותך היטב. תכף, אני רוצה שתגיב. ולכן אני מבקש מיחיא עיאש שיחכה לנו קצת עד שתטפל בו. אבל לפני שאתה מתייחס, יוני. יחיא עיאש שיחכה לנסראללה. יחיא עיאש יחכה לנו, אבל לנסראללה. אני רוצה, ענת, אני אעשה את זה. אני רוצה להבין היטב, ויוני תקשיב לי בטובך, כי אני רוצה שגם אתה תגיב לשאלתי. אמר ידידנו עמית אסא, ידיד חדש לי, אמר, ברגעים אלה עמלים ארגוני המודיעין למיניהם על סיום חייו של אדון נסראללה. ולכשתהיה הזדמנות כזו, עדיין עומדת בעיה שהוא התחיל עם זה ההחלטה והאישור של הדרגים הפוליטיים, רימז, עמית, שלא יתקבל אישור כזה. האם אני מפרש אותך נכונה? כן, לא? אני יכול לפרש אותך נכונה במקרים אחרים. שבהם אנחנו ידענו, וכמו שאנחנו כמובן ציינו כבר קודם לגבי יחיא סינואר, שיש לאורך השנים הרבה מאוד סיטואציות שבהם ארגוני המודיעין, ולא רק ארגוני המודיעין, זה עניין האופרטיבי, הגענו למצב שבו יכולנו ללחוץ על הכפתור, כמובן בצורה ציורית. ולא הגיע איזשהו פוליטי. והפוליטיקה בעצם היא זו שמקבלת את ההחלטה. אתה יכול להגיד מי? אתה יכול להגיד מי? לכל אורך ההיסטוריה. בכל אורך ההיסטוריה מקבל ההחלטות שהוא הדרג המדיני הבכיר, וזה אומר ראש הממשלה, ואתה יכול לעבור כחוט השני על כל ראשי הממשלה השונים, כשהם היו צריכים לקבל את ההחלטה כן או לא, לעתים ההחלטה שלהם הייתה מדינית כזו שלא. חברים, לפני יוני מנחם, אני רוצה לשים פרוז'קטור בקרן לייזר לכיוונו של עמית אסא, שאמר כאן דברים מהדהדים מאוד. יכולנו לנחש אותם או לחשוב אותם, אבל זו פעם ראשונה שאני לפחות שומע, הייתי אומר מבפנים, גם את האמירה אודות נסראללה, שבזמן זה, ברגע זה, גופי המודיעין עוברים על קיצור תוחלת חיה, וכמה שיותר מהר יותר טוב. ודבר שני, שהדברים נעשו גם בעבר, רק שלא התקבלה החלטה פוליטית ומדינית, ולא אושר הפרויקט המהולל הזה. יוני, כל מה שאתה רוצה. טוב, ראשית, אני רוצה להזכיר לכם שראש המוסד לשעבר יוסי כהן אמר לפני חודש וחצי, גם דיברנו על זה אצלך בתוכנית, שהוא אמר בראיון לגלי צה"ל, אם אני לא טועה, שאנחנו יכולים לחסל את נסראללה בכל רגע נתון. אתה זוכר את זה? זוכר, ולא הבנתי למה זה לא נעשה עד היום. כן, הלאה. נכון. דבר שני, לגבי האם ניסינו לחסל את נסראללה בעבר או לא, הוא טוען שכן. הוא סיפר בכמה רעיונות שבמלחמת לבנון השנייה ב-2006, הוא היה באיזה בונקר מתחת לאחד הבניינים בשכונת הדחיה, ביחד עם קאסם סולימני, ועוד כמה מפקדים של בכירים של החיזבאללה, ומטוס ישראלי הפציץ את הבניין שבו הם היו וניסה לחסל אותו, ובחיזבאללה בכלל טוענים שהיו עוד בעבר ניסיונות לחסל אותו באמצעות הרעלה וגם באמצעות איזה מכונית תופת, לא ברור מי עמד מאחורי הניסיונות האלה. לגבי ההחלטה המדינית, אני מסכים עם מה שעמית אמר בהחלט, ישראל מאססת לגבי חיסולו של חסן נסראללה תקופה ארוכה, בגלל שאנחנו חיסלנו את המזכ"ל הקודם של חיזבאללה מוסאווי,
וקיבלנו את חסן נסראללה, שהוא הרבה יותר מתוחכם ויעיל מאשר מוסאווי, והחשש בישראל שאם אנחנו נחסל את נסראללה, יבוא מישהו יותר גרוע ממנו, יותר קיצוני ממנו, למרות שכבר אתה יודע, עניין של פרשנויות כמה הוא קיצוני, אבל זה השיקול המרכזי, לאור הניסיון של בעבר, לאור החיסול של מוסאווי. אוקיי. היחידה זה מקום שמיועד לכם, הצופים והצופות שלנו, ערוץ טוב, המסורים, המחוברים, אלה שרוצים, המשפחה שלנו, אבל חשוב מזה, אלה שרוצים לא רק לשמוע, כמו שעושים בכל הערוצים האחרים, אלא גם להישמע, להשתתף איתנו באופן פעיל בשיח, להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים, כל הדברים האלה נגישים, מפתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. הקישור להצטרפות נמצא כאן ממש למטה.